ברוכים הבאים. ברוכים הבאים to כל אל אהבת ישראל. אני שמח שאתם איתנו היום. ברוכים הבאים לכל אל אהבת ישראל. היום בעזרת השם אנחנו נעשה שיעור על פרשת כי תצא, בעזרת השם שיעור בעברית. וכרגיל אנחנו בעזרת השם רוצים קודם כל לעשות את השיעור הזה לעילוי נשמת עיניו בת שרה, חברתנו פה בקהילה שנפטרה, אם לשני ילדים, זכרונה לברכה, אתמול. אז בעזרת השם אנחנו רוצים להודות גם כן לתומכים שלנו, אדון וגברת ברני ברוך, ברוך חי בן חיה מרים, רפואה שלמה בעזרת השם, וגם כן לאשתו זהבית בטובה, בעזרת השם רפואה שלמה. רוצים גם כן להודות למשפחת דני והילה אלמוג עם החברה needforbuild.com. הקדוש ברוך הוא ישמור אותם ויצליח דרכם ושיהלכו מחיל אל חיל בעזרת השם. אנחנו רוצים גם כן שהשיעור יהיה לרפואת פלורי בת רחל, ענת בת זיזל, חיים בן רמון, יניב מאיר בן חנה ענת, יעקב בן גניה, מרדכי בן אסתר, בנימין בן נתן, רחל יפרח, מיכל בת רוחמה, ויילוטה בת דורה, יחד עם כל חולי עמך ישראל, אין נרפנה להם, אין נרפנה להם, אין נרפנה להם. כמו כן, לעילוי נשמת אבי מורי, ניסים בן פרחיה, אמי מורתי רחל בת רוחמה, אחי מאיר, אברהם ויעקב, שרה בת קלרה, יהודה אריה בן שרה, פרוספר בן סללי, בן אליס רבקה, וגבריאל בן שרה, טובה בת יפה. יחד עם כל חללי צבא הגנה לישראל, זכרונם לברכה, וגם כן כל נפגעי ונספי השואה, וכמובן גם כן לכל נספי הטרור, הקדוש ברוך הוא יקום את נקמתם, בגן עדן תהי נשמתם בעזרת השם. אז ככה, אנחנו עכשיו בפרשת כי תצא. דרך אגב, פרשת כי תצא היא תמיד, כמו שאנחנו יודעים, היא נקראת תמיד בחודש אלול, תחילת חודש אלול, לפעמים קצת אחרי תחילת חודש אלול, וידוע שישנם, כמו שאמרנו לפני כן, ארבע פרשות שאנחנו קוראים בחודש אלול, כי אנחנו מתכוננים לסליחות, יש מה שנקרא שופטים, כי תצא, ראה, וכמובן העקב, שהכל כלול ומוכן כבר להגיע למשפט שאנחנו מגיעים בראש השנה, בעזרת השם שכולנו נצליח. אז כתוב כך, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו, הוא נתנו אדוני אלוהיך בידך ושבית שביו. אז כי, המילה כי דרך אגב, זה כל יום. כל יום אנחנו יוצאים למלחמה על אויבינו. מי הם האויבים שלנו? תרתי משמע. האויב הכי גדול שלנו, אומר הרב בחיי, בחובת הלבבות, הייתה מלחמה של עם ישראל. ובאו עם ישראל וניצחו ברוך השם את המלחמה, וכשחזרו מן המלחמה, בא להם איזה חסיד גדול מאוד ואמר להם, תקשיבו, המלחמה הקטנה הזו שעכשיו ניצחתם, כן, היא מלחמה, אבל היא קטנה מדי. אמרו לו, מה זאת אומרת קטנה מדי? אנחנו ניצחנו עכשיו מאות אלפי חיילים, באנו פה ממלחמה מנוצחים, כן, עכשיו בגלל שאתם גאוותנים ומנצחים, אז למעשה המלחמה שלכם מתחילה, המלחמה הגדולה והיא המלחמה ביצר הרע. אז כשאנחנו יוצאים למלחמה על אויביך, כתוב פה מה שנקרא ביחיד, כי תצא, אתה תצא כל יום למלחמה על אויביך, על האויבים שלך, שהם הרבה אויבים. מסביר הזוהר הקדוש, המלחמה שאנחנו הולכים נגד יצר הרע, זה באמת מלחמה נגד כל מיני סוגים של יצר הרע. ידוע שבאמת כל היצר הרע, שהוא למעשה חלק מן השטן, שהוא לשטן דרך אגב, יש המון שמות, שבע שמות שמוזכרים במסכת
סוכה בנון ב' אם אני לא טועה, כתוב שהשמות שלו זה רע, ערל, תמה, שונא, מכשול, אבן צפוני. להוסיף על כמובן השטן, יצר הרע, מלאך המוות ועוד. אז אומרים שבאמת איך אנחנו מצליחים לצאת על אויבינו ולנצח? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח, ונתנו אדוני אלוהיך בידך ושבית שביו. אז מה זה כל העניין של באמת של בידך ושבית שביו? אומר הזוהר הקדוש, אם אנחנו מסתכלים על שלוש האותיות הראשונות של שלוש המילים הראשונות, כי תצא למלחמה, ראשי תיבות כותל, דרך התפילות, דרך ההצלחה, דרך התורה, דרך הלימוד, אנחנו מצליחים לנצח את יצר הרע ולקחת אותו שבי. איזהו הגיבור? הכובש את יצרו, אתה כובש את יצר הרע, אז אתה כובש אותו, יש לך מה שנקרא אסיר, הוא שלך, ועכשיו הוא מה שנקרא כבר כבוש, הכובש את יצרו. היה ידוע שבאמת, מה זה המילה כותל? גם כן זה ראשי תיבות של כוח תורה לחימה. איך אפשר להילחם ביצר הרע? רק דרך התורה, דרך הכוח שאנחנו מלמדים את עצמנו להתגבר, וכמובן דרך התורה. כתוב, פגש אותך יצר הרע, אביאו לבית המדרש. ידוע שבאמת שלמה המלך גילה לנו דבר אדיר אדיר לגבי הכותל. הרי כתוב שהכותל לעולם לא ייפול. ובשיר השירים, בפרק ב' פסוק ת' כתוב, דומה דודי לצבי או לאפר האיילים, הנה זה עומד אחר כותלנו משגיח מן החלונות. הרי ידוע שבאמת השכינה תמיד שורה בירושלים. וכשאנחנו הולכים להתפלל בכותל, אומר הזוהר הקדוש ושלמה המלך מסביר את זה דרך שיר השירים, שכל העניין של הכותל, השכינה מסתכלת עלינו דרך החרכים, דרך החריצים, בין אבן לאבן, השכינה עדיין חבויה שם. מה זאת אומרת? הרי ידוע ששלמה המלך, זכרו ברכה, כשהוא בנה את בית המקדש הראשון, הוא כבר ראה שבית המקדש יארס, ובית המקדש השני גם כן יארס, אז הוא החביא חמישה דברים שלא הועברו מבית המקדש הראשון לשני. הם חבויים איפשהו שם. אומר השכינה שורה איתם ומשגיחה על עם ישראל. ידוע שבאמת בהיסטוריה של עם ישראל היו המון מלחמות, המון מדינות שבאו להרוס את הכותל בית ירושלים, ומה קרה בסוף? הכותל תמיד עמד. כתוב, הכותל לעולם יעמוד. אפילו ברעידת אדמה שהייתה, שבר הסורי-אפריקאי, שהתחיל מדרום, מצפון הארץ, מסוריה, ועד לדרום אפריקה, ועבר דרך כל המדינות, עבר בירושלים, והכותל לא זז. שום דבר. ככה הבטיח. אומר הזוהר הקדוש, כשאתה יוצא למלחמה, על אויביך כל יום, אתה יכול לנצח אותו. אף פעם אל תתייאש, אפילו שאתה חושב שאתה ברמה הכי נמוכה, כי באמת למעשה הקדוש ברוך הוא נותן לך את ההזדמנות שאתה אפילו תגיע למעמקים. דוד המלך אמר, ממעמקים קראתיך אדוני, אני קורא לך מהעומק, מהמצב הכי גרוע שאני יכול להיות בו. והקדוש ברוך הוא ענה לו, וכמובן הציל אותו מכל מיני. כתוב פה, אחרי שיצאת למלחמה וניצחת וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה, ולקחת לך לאישה, אומר, אתה תראה אישה יפה. הזוהר הקדוש מסביר דבר מאוד מאוד אדיר. כשאתה שאומר, מה זה האישה היפה הזאת? זה, באמת, הזוהר אומר, זה כל העניין, זה הנשמה. כשאתה יוצא למלחמה, כשאתה בא לעולם הזה, בתור תינוק, בתור גלגול, הקדוש ברוך הוא מזווג לך נשמה. והנשמה הזאת, למעשה, היא האישה יפה תואר. כמו שאמרנו, אשת חיל נמצא, זה גם במימד הסודי, זה על הנשמה. שיש את הכל, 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 א', ב', כמובן שזה היה גם מובן ההספד של שרה אמנו, זכרונה לברכה. וזה היה גם כן השיר ששלמה המלך השתמש לאמו. כל הנשים שהיה לו 1,000 נשים, 700 נשים ו-300 פלגשים, המילה פילגש זה יש פלג, שאין להם כתובה, יש להם קידושים בלי כתובה. כולם חשבו ששלמה המלך כתב להם את אשת חיל, אבל האמת זה היה לאמא שלו. אז באמת פה אומר, כשאתה יוצא למלחמה במצב פיזי, הרבה
בזמנים של אז, כשהיוצאים למלחמות והיו כובשים את העם והמלך היה נהרג וכל המלוכה הייתה נהרסת, מסביר המדרש יקולט שמעוני שאנשים, הנסיכות במיוחד, היו מתלבשות יפה ומחכות שיבואו המנצחים היהודים ויקחו אותם, כדי שימשיכו להיות במלוכה ולא יישארו שם עם אחד העם ויהפכו להיות עבדים. אז אומר, כשתראה, יש הזדמנות, כן, ידוע שבאמת הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ויודע את כל יצרה, ואמר, יש לך את ההזדמנות, אם אתה רואה אישה יפה שאתה רוצה באמת לקחת אותה, יש את כל מה שנקרא התהליך הגיור האורתודוקסי המיוחד שאתה צריך לעשות. בזמנם זה היה לוקח שנה, היום זה לוקח 3-4 שנים. אנחנו פשוט מאוד מאוד רחוקים, וכמובן אומר פה התורה שאתה צריך להביא אותה אליך, אל ביתך, אתה צריך לגלח אותה, לעשות אותה מכוערת למעשה. כי מה כשאתה רואה במלחמה, כשאתה רואה אישה יפה, אתה רואה את החיצוניות. אתה לא רואה את הפנימיות, אתה לא מכיר אותה, ואתה יודע שהיא בכלל קודם כל לא יהודיה, ואתה חושק בה, כי זה באמת יצר הרע שלך. והיא מצליחה להפיל אותך, שלל, מה שנקרא באנגלית, fall in love, אתה נופל. וזה באמת, אלוהים ישמור, זה קורה להרבה, הרבה, אחד מהשואות הכי גדולות של היהודים בעולם, זה התבוללות, שיש המון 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 יהודים שמתחתנים עם גויות לגמרי, שלא עושות גיור, לא כלום, ואז הם שואלים, כל החיים שלנו נרסו, יש לנו בעיות, זה קרה לי עם זאתי, וזה קרה לי עם זאתי, הילדים שלי לא יהודים, וכל מיני אלוהים ישמור. אז הוא אומר שבאמת אתה צריך להסתכל בתוכה ולא בקנקן, אל תסתכל בקנקן אלא מה שיש בתוכו. הרי ידוע שהוא חייב להביא אותה, היא צריכה ממש להיות מכוערת בעיניו ולהסיר את סמלת שוויה, כאילו שהיא כבר לא נראית כמו נסיכה והיא לא יפהפייה, והיא תלבש בגדים מאוד בלויים. בידוע כשאתה הולך לבילוי, חס וחלילה שהוא לא קדוש, זה בלוי. זה דבר שלא אסור. אנחנו ברוך השם, במיוחד בקבוצות החרדיות, יש את כל העניין של שידוכים שמראש שמסדרים, ויש ממש מעט פגישות, פעמים 4-5 פגישות בין המיועדים, בין החתן לבין הכלה, במידה ויש את הגמרא אומרת שאתה חייב לראות את השידוך שלך לפני החתונה. והרי ידוע שהם באמת הרבה הרבה מהם מתחתנים ונשארים כל החיים. למה? כי העניין הוא גם בא מהמשפחה, היחוס של המשפחה, והמשפחה זה חלק מהשידוך, זה לא רק האישה והאיש. הרי ידוע שיש חתונה, מה זה חתונה? יש מה שנקרא חתן וכלה. חתן זה נחת, צריך להביא את כל הנחת שבעולם לאשתו. הכלה צריכה להיות כולה, ממש הכל לבעלה. ובאמת אומר הרמב״ם שאשתו של איש חייבת להיות הכי יפה בעיניו יותר מכל הנשים, ושכל הנשים יראו כקופות לפני אשתו. שהרמב״ם אומר ומסביר שבאמת יש חובה לאיש להסתכל על אשתו ולחשוב שהיא יפה ולהכיר בזה שהיא יפה. והעניין של השידוכים, אנחנו רואים שבאמת הרבה מאוד מאוד מצליחים. הרבה אנשים אומרים, או, זה פרימיטיבי, זה מה קורה פה, הם בכלל לא מכירים, רק נפגשו, אבל למעשה אומרים בעולם החרדי, אם אתה רוצה לדעת מי הכלה, לך תראה את האחים שלה, עם האחים שלה צדיקים וטובים ואנשים הגונים, היא תהיה הגונה. אז באמת אנחנו רואים שפה הקדוש ברוך הוא אומר, תראה, יכול להיות שאתה באמת תתאהב בגויה ותרצה להביא אותה הביתה ורוצה לנסה לה, יש את התהליך שאתה צריך לעשות, והיא צריכה למעשה לשכוח את המשפחה שלה, לבכות על המשפחה, על האובדן של המשפחה שלה. כי בסך הכל ברגע שעושים גיור, המשפחה שהייתה לפני כן, הם כולם עדיין גויים, והכלה או החתן עכשיו, מה שנקרא, במיוחד פה והכלה, היא עכשיו יהודיה. אז היא ממש, היא עוזבת כל המשפחה שלה, היא לא יכולה לחזור יותר למשפחה הזאת, כי המשפחה הזאת למעשה היא כבר לא המשפחה שלה. ברגע שהאישה הגויה עושה גיור מלא וכדין, וחדה צריך 3 שלבים כמובן, יש את השלב של כל ידיעת כל ההלכות, לימוד הכל, להיות מה שנקרא בת תורה. ואחר כך יש את הבית דין, וישנה הטבילה, ויש את הקידושין. וכל העניין הזה זה להביא את המצב של
נשמה חדשה שתבוא בתוך הכלה הזאת היא נשמה טהורה. היה ידוע שברגע שבן אדם מתגייר, ברגע שיוצא מהמקווה, זהו, זו הנשמה שהייתה כבר הלכה ונכנסת נשמה חדשה לגמרי, נשמה יהודית. ופה אנחנו רואים שבאמת הקדוש ברוך הוא נותן לנו פה את הכל, ואומר במידה וכן, אתה יכול. אומר, ואחר כן, תבוא אליה ובעלת, מה זה בעלת? כאילו לעשות, תהיה הבעלים שלה מבחינת בעל, מה שנקרא, והייתה לך לאישה, תעשה קידושין, ואז היא תהיה לך לאישה, לא לפני כן. ואומר פה, מסבירים, הרב בן איש חי, זכרונו לברכה, אומר, מה זה והייתה לך לאישה? רק לך, אתה לא יכול לקחת מישהי ולהגיד, או, אני אביא אותה לבן שלי, או אני אביא אותה לחבר שלי, או, לא, אסור, רק לך. וממשיכה התורה ואומרת, במידה ולקחת אותה, ואתה רואה שלא באמת, לא מתאימה לך. ואם לא חפצת בה ושילחת לנפשה, מחור לא תמחרנה בכסף, אסור לך למחור אותה, כי אז הייתה כל העניין של מחירת העבדים וקניית העבדים. ואנחנו רואים שבאמת אסור לבן אדם למחור את ה, מה שנקרא אישה יפת מראה שהוא לקח לאף אחד אחר. הוא צריך להתגרש ממנה וזה הכל. לא תתעמר בה. אסור להיות חז וחלילה רע אליה כאשר עניתה, כי בלאו הכי היא כבר לקחת אותה במצב שהיא ממש אחרי מלחמה, היא שבויה, עכשיו כן, היא רוצה להיות איתך, לפעמים לא רוצה להיות איתך, אתה לקחת אותה בכוח, אז תיזהר לך לא לעשות לה שום דבר רע. פה אומר, כי תהיין לאיש שתי נשים, האחת אהובה ואחת צנועה, וילדו לו בנים, האהובה והשנועה, והיה בן הבכור לשנאה. אז פה דרך אגב, מדובר גם כן על כל מיני הלכות של שתי נשים שנשואות, הרי ידוע שיעקב אבינו, היה נשוי קודם כל לשני נשים שהם מה שנקרא לאה ורחל, וכתוב שרחל הייתה יפהפייה ולאה הייתה בוכה כל הזמן מעין שנואה, ולה היה בכור ראובן. הרי ידוע שלאה ילדה שש בנים ובת אחת, והיא קראה לבן שלה, היא נתנה את השם ראובן. הוא אומר, ראובן, בא לי הבן הראשון, למרות שהיא ידעה שרחל אמורה להתחתן עם יעקב, כי היא הייתה שידוק של עשיו, ורחל ליעקב, אבל התחכו היוצרות, למה אומר הזוהר הקדוש? כי רחל השתמשה ביופיה. כשיעקב ראה אותה, הוא ראה את יופיה, ידוע שהוא בכה ונשק לה. מה זאת אומרת? מה קרה? הוא ראה כמה דברים בנבואה, הוא ראה שרחל לא תינשא לו ראשונה, והוא ראה שרחל לא תיקבר במערת המכפלה. ולכן הוא אמר, מתה עליי רחל. אני יודע בדיוק, הכל היה בגללי. כי הוא התאווה ליופיה ולא לתוכנה. אומר הזוהר הקדוש, הוא לא היה מוכן לרמה של רחל. ולאה, מכיוון שבכתה הרבה, לא רצתה להינשא לרשע, זיכה אותה הקדוש ברוך הוא להתחתן עם הצדיק הראשון, יעקב אבינו. וראובן, הוא היה בכור, אך למרות למעשה שבאמת הבכור של יעקב, שהוא באמת רצה, זה יוסף. אבל הוא תמיד כיבד את זה ואמר בכורי לראובן, אפילו כשראובן הוציא את מיטתו, את מיטתה של זלפה לאחר מות אמו לאה מחדר יעקב, מאוהל יעקב, כדי שהיא לא תהיה איתו. אבל בסך הכל יעקב היו לו ארבע אנשים, וכמובן הסבא של כל הילדים האלה שהם מהשבטים, למעשה זה לבן. לבן חי 480 שנה, קצת יותר, הוא זכה להיות הסבא של כל השבטים. כמובן שחוץ ממנשה ואפרים שהיו ילדיה של אסנת ויוסף, וכמובן יעקב אימץ אותם כבניו. אז פה אומר, כי תהיינה לאיש שתי נשים, ידוע שיעקב לא כל כך בתחילה אהב את לאה, הוא רצה את רחל. אז הוא אומר, גם במקרה זה, אפילו כשיש את השנואה, הבן הבכור הוא נקרא בכור. בפרשה שלנו, דרך אגב, ישנם 77 מצוות. זה הפרשה עם הכי הרבה מצוות בתורה, כי ידוע שעכשיו משה רבנו, כמו שאמרנו, אלו הם ה-36 ימים האחרונים שלו
לפני מותו, והוא מלמד את הדור החדש את כל 613 המצוות. ואנחנו רואים פה שלמעשה הם עכשיו פה, הקדוש ברוך הוא מלמד, משה רבנו עם הקדוש ברוך הוא, כדוגמה שמכתיב לו את התורה כולה, הוא מלמד 77 מצוות, וזה במידה בגימטריה עז, שזה מהמילה עוז. אנחנו נגיע בפרשה יותר מאוחר, אחד מהמילים שחבויות באחד מהפרקים שאנחנו מזכירים את השעטנז, המילה עוז. אז הקדוש ברוך הוא מלמד פה דרך משה רבנו 77 מצוות שהם עז, שמתוכם ידוע שבאמת לאפשר להם את כל העשייה של המצוות כשהם נכנסים לארץ, כי הם יצטרכו את כל המצוות. כרגע ידוע שהרבה מצוות שאפשר לעשות במדבר, למרות שיש משכן ולמרות שיש הכל, יש המון מצוות שאי אפשר לעשות, שהן רק מצוות שקשורות לארץ. אז הוא מלמד אותם את כל המצוות, גם וגם, שיגיעו לארץ, שיוכלו לעשות את כל המצוות. והרי ידוע שבאמת כל העניין של, לדוגמה, פרשת שופטים שעברנו, משפטים, ישנם 53 מצוות, פרשת קדושים ישנם 48 מצוות, אבל בפרשה שלנו ישנם 77 מצוות. אנחנו יודעים שבאמת כל העניין של הכותל, כי תצא למלחמה. אנחנו יודעים לפני שנתיים נפלה אבן מהכותל, והיא נפלה בדיוק במקום שיש, רצו לעשות חילול קדושה על ידי נשים רפורמיות, שרצו לעשות להם כאילו כותל משלהם. וזה מאוד מאוד מעניין, זה נפל בדיוק בתשעה באב, ונפלה אבן, אותה אבן שנאמר עליה בתנ"ך, שירבעם בן נבט תקע אותה שם. ואומרים שהאבן הזאת היא נפלה, אז כתוב, מאוד מעניין, זה פסוק שמראה לנו על ימי הגאולה. כתוב, בימי הגאולה היו הרבה סימנים כמובן בימי הגאולה, ואנחנו רואים את זה היום, יש המון המון סימנים. אחד מהסימנים אומרים שהיה כישוף של המלך הרשע שקראו לו, כמו שאמרתי, ירבעם בן נבט. דרך אגב, הוא נלחם עם הבן של שלמה המלך, רחבעם בן שלמה המלך, וההתפצלות של ה-12 השבטים זה בגללו, ה-10 שבטים שנעלו מן העולם, אלה השבטים שהלכו אחרי ירבעם. וידוע שבאמת השבטים שהלכו אחרי רחבעם, הבן של שלמה, רק זה שני שבטים, וכולנו היום משני השבטים האלה, שזה שבטים של יהודה ובנימין. יהודה בנימין זה ראשי תיבות י"ב, שהם מייצגים את 12 השבטים, וכמובן מיהודה יש כהונה גם כן. אז כולנו היום, דרך אגב, כולנו, כל עם ישראל, התורים והקדושים, באים משני השבטים האלה, של יהודה ושל בנימין. אז ירבעם בן נבט כתוב, מאוד מאוד מעניין, זה נקרא בספר חבקוק, דרך אגב, בחבקוק ב' י' א', כתוב, כי אבן מקיר תזעק, וחפיס מעץ יעננה, הוי בונה עיר בדמים, וכונן קריה בעבלה. מסביר הנביא חבקוק שהאבן הזאת תיפול על העוול המשובע שנעשה כאן על חילול הכותל. באמת להביא נשים שחז וחלילה אין להם צניעות ואין להם קדושה ואין להם כלום, רפורמיות שרוצות פתאום לחלל את הכותל. הכותל זה מקום מאוד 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 קדוש. שתדעו לכם שהכותל, כמו שאמרנו לפני כן בשיר השירים, שלמה המלך מגלה שהשכינה מסתכלת דרך החרכים. ואסור חז וחלילה, חז וחלילה, הרי ידוע לפני 6 שנים שרצו לעשות במחילה מכם את מצעד הגאווה והכותל, הרי היה כל כך כל כך כל כך כעס בשמיים שבאותו יום התחילה המלחמה של עזה. ממש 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 באותו יום. אנחנו רואים שבאמת הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא איש מלחמה, תיזהרו, אל קנה, הוא קנה אל הכותל, הוא קנה אל השכינה, ולא מאפשר לאף אחד לעשות ביזוי חס ושלום. אז כתוב שבאמת, כמו שאמרנו, משגיח מן החלון ומציץ מן החרכים. שלמה המלך גילה לנו את זה, כמו שאמרנו בספר שיר השירים. והרי אנחנו ממשיכים פה, אומרת התורה, במידה ולבן אדם יש לו שני נשים, דרך אגב, עד לפני 1,000 שנה, היה רב גרשום מהאשכנזים שביטל את היכולת הזאת, אבל אצל ידוע שבאמת הספרדים, והיה איזה דיון
עם מרן יוסף זכרונו לברכה, ששאלו אותו האם יכולים להינשא לשתי נשים בספרדים, והוא טען שישנה אפשרות במידה ואין לאישה ילדים, אז אפשר להינשא לעוד אישה ולהמשיך את השם, אלא רק בהסכמת האישה ובדין, לשם שמיים כמובן. אז אומרים שבמידה והשנואה יש לה מה שנקרא בן בכור, שהוא בא מהשנואה, וכשמגיע זמן הירושה ולהנחיל, אותו בן בכור חייב לקבל פעמיים. המילה בכור, דרך אגב, זה 222 בגימטריה. למה 222? המילה בכור, למעשה, אם תיקחו את האותיות של בכור, שזה בית, חף ורש, כל אות היא כפולה מהאות שבאה לפניה. אז זה דוגמה, אם ניקח את האות בית, מה בא לפני בית? א', א' זה 1 כפול 2, זה בית. בכף יש את האות י' לפני כן, י' זה 10 כפול 2, זה 20. וכמובן רש, האות לפני כן היא קוף, שהיא 100 כפול 2, 200. לכן הבכור מקבל שני חלקים מן הירושה. אם לדוגמה, לאבא יש, זכרונו וברכה, 10 ילדים, הוא נפטר, הבן הבכור, אם הוא אפילו שהוא הבן השנואה, מקבל 200 אלף. וה-800,000 הנותרים צריכים להתחלק בין 9 הילדים. זה העניין של הכפול של הבכור בית חף. הרי שהכל כפול מהאות הקודמת. עכשיו במידה ו... כתוב, פה נשמחה לכל העניין של אישה יפת תואר, דרך אגב, אישה יפת תואר זה 736 בגימטריה, זה גם כן האישה של משה רבנו. הרי ידוע שמשה רבנו התחתן עם האישה הקושית. קושית היא ציפורה. אומר הירקות שמעוני דבר אדיר, שמשה רבנו כשהוא ברח ממצרים, הרי משה רבנו היה במצרים עד שהוא היה בן 40. וכשהוא הרג את הנוגס המצרי, כשהוא ראה את המצרי, מרביץ לזקן היהודיה, אז הוא כתוב שהוא באמת, איך משה הרג אותו? בשם השם, כתוב, וירקו וכו, הוא הסתכל לכל הדורות, קדימה ואחורה, וראה שאין אף אחד טוב בבן אדם הזה, והוא ראה אפילו שיהיה רשע בנו, והוא הרג אותו בשם השם. הרי ידוע שבאמת, אחר כך שני הרשעים, דתן ואבירם, למחרת, ראו את משה והם אמרו לו, הלארגנו אתה אומר, אתה בא להרוג אותנו במילים כמו שהרקת את האיש המצרי? המשה ידע שהם כבר זהו, נחלכו עליו, הלשינו עליו, והוא באמת עזב, והוא ברח היה בן 40 באותו זמן. הוא הרג את האיש המצרי כי הוא ראה משהו שם מאוד מאוד, וזה קשור לפרשה שלנו של בן סורר ומורה, ונגיע לזה עוד כמה דקות. אז באמת, אומרים שמשה רבנו ברח, הוא ברח קודם כל, הוא ברח למדינה באפריקה, לפני שהגיע למדיין. אומר הירקות שמעוני, שהוא הלך למדינה שקורא לה קוקוס. המלך היה מלך קוקוס, והוא שכר את בלעם הרשע, בלעם הרי ידוע שהוא היה היועץ של פרעה, והוא היה בלעם, בלי עם. הוא היה גדול כמשה רבנו במעשה כשפים. עליו הוא לדוגמה, מה שקרה עם בלק, זה אותו בלעם. בלעם היה נכד של לבן הרשע. וכתוב, כשאנחנו קוראים בפסח בהגדה, ארמי עובד אבי וירד מצרימה. מה זה ארמי עובד אבי? ארמי זה לבן הארמי, שהלך את הנכד שלו, כי הוא לא הצליח ליעקב, הוא מלך תערוק את היהודים שם, את העברים, כי יעקב ירד עם ה-70 נפש, לך אתה שם, לימד אותו את כל הכשפים, ובאמת, כך היה. אז בלעם אומרים שאחרי שהוא עזב את מצרים, הוא נזכר על ידי מלך קוקוס. והוא עשה כשפים, ומלך קוקוס יצא למלחמה, והוא לא יכול לחזור חזרה למלוכה. מה עשה בלעם? בלעם לקח את מה שנקרא את הטירה של המלך הזאת, ושם מסביב מה שנקרא תעלות מים, ושם בהם נחשים מחושפים. אומר הירקות שמעוני, היו נחשים מאוד מאוד ארסיים שהיו מסוגלים להרוג אנשים מטווח מסוים, הם מה שנקרא סרפים, היו יורקים את הארס שלהם למרחקים, מי שמתקרב לא יכל. אז שאלו, אז משה רבנו כשהגיע לשם,
שאלו, בלעם ראה אותו, הוא הכיר אותו. הוא אמר, משה, מה אתה עושה פה? אז הוא סיפר לו על מה שקרה. אז הוא אומר לו, תשמע, אתה לא יכול לבוא לפה. אסור לך. הוא ידע שמשה היה איש האלוהים. הוא כבר ראה את כל הניסים והנפלאות שהוא כבר עשה בילדותו שם. בא מלך קוקוס למשה, הוא אומר לו, תשמע, אם אתה תעזור לי לחזור למלוכה, אני אתן לך להיות המלך. ובאמת, שאלו אותו, איך אנחנו יכולים, אומר הירקות שמעוני, משה גילה להם סוד, זאת אומרת, אם תיקחו חסידות ואל תאכילו אותם שלושה ימים, החסידות האלה יוכלו ללכת על גדות הנחל הזה מסביב לטירה, ויוכלו את הנחשים, יהיה לכם מספיק זמן להיכנס ולכבוש בחזרה. וכך היה באמת. שמו חסידות שלא אכלו שלושה ימים, אכלו את הנחשים, ונכנסו חזרה ולקחו את העיר בחזרה, ומלך קוקוס נתן לו את ציפורה, שהייתה אחת מבנות מדיין. וציפורה היא הקושית. דרך אגב, כל פעם שיגיד לכם שהיהודים גזענים או דברים כאלה, תגידו, מה פתאום, אפילו משה התחתן עם קושית. אישה קושית יפת מראה היא. יפת מראה, ציפורה, ידוע שהייתה קודש קודשים. וממנה, כמובן, משה רבנו זכה להמון המון המון מצוות, כי מה שנקרא, ויטב לו בעדה, כמו שאברהם לימד את, את, את כל הגברים הישראלים, שהאישה היא באמת מקור הברכה בבית. למען ייטב לך בעדה. בזכות האישה, שאם האישה שמחה, אומרים, אם האישה לא מחייכת, זה סימן שאתה לא מחייך אליה. חייב לחייך ולשמח את האישה, כמובן, מסביר הזוהר הקדוש, שכל הנשים היהודיות שבאות לעולם, הם באים לתקן את בעלם. ולא לשום דבר אחר. אז בואו נמשיך הלאה. פה אנחנו רואים שכל העניין של נסתמכה פרשת בן סורר ומורה לפרשת אישה יפה תואר שראית בשביה וחשקת בה. אז מסבירים חכמי הקבלה, במיוחד אריזל ומערכו, וגם כמובן הרבה הרבה גדולים קדושים, אומרים למה נסתמכה הפרשה. מסבירים ככה, אומרים כי ידוע באמת, חס וחלילה, כל יום יש הזדמנות לאנשים לחטוא. נכון, אמרנו כי זה כל יום. יהיה לאיש בן סורר מורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. אז מה זאת אומרת, אינו, ויהיה לאיש בן סורר? אומר, מסבירים חכמי הקבלה, שאותו בן, הוא לא שומע להורים שלו. זה אותו בן, לדוגמה, דוד המלך לא שמע על ההורים שלו. הוא לקח אישה מעכה בת תלמי, מלך גשור. מעכה הייתה אישה יפה תואר, שדוד המלך התאהב בה מאוד, והביא אותה, היא לא רצתה להתגייר. והוא לא הקשיב להורים שלו, אמרו לו, אל תתחתן איתה. אביו ואמו אמרו לו, אל תתחתן איתה. דרך אגב, דוד המלך, האמא של דוד המלך, עדאל קראו לה, רגע אני אגיד לכם בדיוק מחילה, האמא של דוד המלך הייתה מאוד מאוד צדקת, וידוע שישי אביו, מחילה אני צריך רק שלא לטעות, כן, אז אמא שלו קראו לה בת עדאל. כתוב לה, השם שלה הפרטי ניצבת, בת עדאל. כמובן הייתה אשתו של ישי, אבי דוד, והיא הייתה מאוד מאוד צדקת. גם ישי וגם ניצבת היו מאוד מאוד קדושים, והם אמרו לדוד המלך, אל תתחתן עם האחה. והרי ידוע, שדוד המלך לא הקשיב, הוא נהיה פתאום בן סורר, הוא מורה, הוא לא הקשיב לכל אביו וכל אמו. דרך אגב, ישנם ארבעה צדיקים, הגמרא אומרת, שמתו בעתיו של נחש, כי למעשה
הם היו צדיקים גמורים, רק בגלל חטא אדם הראשון וחווה עם הנחש, הם נהרגו בנקישת נחש. אומרת הגמרא, זה בבבא בתרא, אם אני לא טועה, אומרת הגמרא, מי היו ארבעה שמתו מנקישת נחש? כתוב בעתיו של נחש, זה עין תת יוד וו, אוקיי? כתוב שבנימין בן יעקב, בנימין מת על ידי נקישת נחש. היה אחיו של יוסף. עמרם היה אבא של משה רבנו. הוא גם כן מת בנקישת נחש. ישי, אבא של דוד המלך, גם כן מת בנקישת נחש. וכלאב, כלאב היה אחד מהילדים של דוד המלך. דוד המלך היו לו 20 בנים ובת אחת. אז כמו שאמרנו, דוד המלך ניסה ולקח אישה, היו לו 8 נשים ו10 פילגשים. והרי ידוע שמותר למלך עד 18, אז הוא עמד בזה, לא כמו אביו שהתחתן עם 1,000. דוד המלך התחתן עם אחת מהם, הייתה פילגש, שקראו לה מעכה והייתה נסיכה, הבת של מלך תלמי, מלך גשור. והתחתן איתה, ובאמת היא לא רצתה, היא לא רצתה להתחתן, היא לא רצתה להתגייר, אבל הוא המלך. ועכשיו דוד המלך ניצח, לקח אותה לאישה. הרי ידעו שלדוד המלך מאותה אישה מעכה נולדו 2 ילדים, בן ובת, אבשלום ותמר. וידוע לימים, הבן סורר ומורה הזה, גם של דוד, שהוא לא שמע, בגלל שדוד לא שמע לאביו, מידה כנגד מידה, אבשלום לא שמע לאביו דוד. למה? מה היה עושה? היה בן סורר ומורה, אינו שומע בקולו, זולל וסובה, כאילו הוא לא שם לב לכל, אכפת לו משום חוקי העולם, המצוות והתורה, וכמובן לא עושה כבוד להורים. וידוע שאבשלום, אחותו תמר הייתה יפהפייה. אומרים שהייתה יפה כמו אמא. ואחד מהילדים של דוד המלך היה אמנון מאמא אחרת, ואמנון חשק מאוד בתמר. ולצערנו הרב הוא עשה את זממו עליה, ובאמת הביא ממש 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 בושה למשפחה. וכמובן אבשלום אחיה רצח אותו, נקם את נקמת אחותו תמר, כמו שלוי ושמעון עשו עם דינה. במקום הזה אבשלום בא והרג רק אחד, רק את אמנון, שהיה אחיו, חצי אח. וכמובן לימים אומרים שתמר לא, כבר נהרסה ולא יכלה עוד להיות עם אף אחד, והיא מתה זקנה ובלי ילדים. מסביר פה אבשלום, בגלל שהוא היה בן סורר ומורה והוא ראה מה שקרה לאחותו והוא האשים את אביו, אז הוא היה מאוד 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 חכם. דרך אגב, אביו אהב אותו מאוד ופינק אותו מאוד, בגלל שהוא בן של גויה שהתגיירה לא מרצונה. אז הוא פינק אותו הרבה, והרי ידוע שמפנקים ילד הרבה, לא אם ישמור, כבר אין לו יותר פחד, אין לו יותר כבוד, אין לו כלום. כי הוא רוצה עוד, עוד ועוד ועוד. ואז אבשלום הלך לאביו ואומר, תשמע, אני רוצה ללכת להקריב, אני רוצה שתשלח איתי 2 סנהדרין, תן לי מכתב שהם איתי ושאני יכול ללכת להקריב, ואני יכול ללכת ובעזרת השם השני סנהדרין עם המכתב הזה, ושאני אהיה ככה כמו לעזור לך לפתח את המלוכה. וכך היה למעשה, אביו הסכים ונתן לו ושלח איתו 2 סנהדרין וחתם בחתימת המלך על המכתב הזה. הלך אבשלום וגייס דרך המכתב הזה את כל הסנהדרין ועשה מרד בדוד המלך ורצה להרוג אותו. וכמובן דוד המלך התחבא וברח, ובסוף אבשלום ידוע שהוא באמת נהרג על ידי 10, מה שנקרא, כידונים, 3 נכנסו לו בלב ו7 בגוף, כנגד 3 לבבות שהוא שבר, לב השם, לב דוד ולב כנסת ישראל, כמובן בני ישראל, ו10 כנגד 10 הדיברות שהוא ביזה, והוא גם כן אומרים שהוא לקח 10 מפילגשי אביו ואחת מנשותיו. אז רואים שבאמת, חס וחלילה, בן סורר ומורה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן.
הקדוש ברוך הוא אומר, תיקחו מבנות ישראל, יש מספיק, אל תדאגו. כן, יש מצב שיש באמת נשים צדקניות, גויות שרוצות להתגייר מרצונם החופשי, אומרת הגמרא, נשים כאלה, ובמיוחד גרי צדק, אלה נשמות יהודיות שפשוט נעלמו דרך הדורות בכלל כל הבעיות שהיו לעם ישראל. ואנחנו רואים את זה במעמד הר סיני, כתוב, אתם העומדים פה היום, וגם אלה שלא עומדים איתכם היום. יש הרבה נשמות שעמדו במעמד הר סיני ולא היו שם פיזיקלי, לא היו שם מבחינה גופנית, אבל הנשמה הייתה שם לקבל את התורה. אז חשוב מאוד שבאמת כל העניין של הגיור שצריך להיות קשר למהדרין, וכמובן בעניין הכל, חייב להיות כמובן אורתודוקסי למהדרין, והאישה או האיש צריכים להמשיך בדרכי התורה. מי שמתגייר ולא ממשיך בדרכי התורה, זה כאילו לא התגייר בכלל. הרי ידוע מי שלא שומר שבת חס וחלילה, זה יותר גרוע מרצח. שבת זה קרת, מי שלא שומר שבת זה קרת, רצח זה לא קרת. צריך להיזהר מאוד בדברים האלה, ומאוד מאוד חשוב גם כן תמיד תמיד תמיד, שהבעל יהיה למופת ולדוגמה למשפחתו ולאשתו ולילדיו, שיהיה שומר שבת ושיהיה אבא טוב ושיהיה אבא חזק, ושכמובן שמשפחתו תהווה לו מה שנקרא היהלום של המשפחה. כי כל המשפחה זה באמת, משמיים נתנו לך את זה. לא לחינם אנחנו כל אחד במשפחתו שלו, עם אישה אחת או זאת והילדים האלה, הרי מאיפה כל הנשמות האלה באו? הם ניתנו לנו במתנה כדי לעשות תיקון, לעזור אחד לשני. אנחנו ממש, אין לנו את היכולת הבחירה למשפחה. כל אחד בא דרך מה שהקדוש ברוך הוא מזמן, ולא לחינם, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה צריך להיות עם האישה הזאת, ואת צריכה להיות עם הגבר הזה, ואלה הילדים שלך, ואתה צריך ממש לעשות להם תיקון. אל תשכח, הקדוש ברוך הוא כתוב, בראשית ברא אלוהים את האדם, וייצר את האדם, ואחר כך את חווה. למה אדם? לעשות את התיקון של אדם. אנחנו צריכים ממש לסדר את תיקונו של העולם. אדם, כל הנשמות שבאו לעולם, יש היום כל היהודים, כל הנשמות באים רק מהנשמה של אדם. אין הרבה נשמות בעולם. נשמה אחת ירדה לעולם לכל היהודים. מאדם הראשון. ניצוצות. אז אומרים שבאמת ככה, עכשיו התורה ממשיכה, ולגבי הבן הסורר ומורה, אמרנו שמשה רבנו הרג את האיש המצרי הזה. מי היה האיש המצרי הזה? ידוע שהייתה רק יהודיה אחת בהיסטוריה במצרים, שהתחתנה עם איש מצרי, וקראו לה שולמית בת דברי, שלומית בת דברי, שלומית בת דברי ראשי תיבות דבש, הייתה מדברת עם כולם, הייתה מותק כזאת, היא אומרה את הגמרא, והיא דיברה, והוא שכנע אותה והתחתנה, ומהם יצא הבן הסורר ומורה הראשון שסקלו אותו בתורה, הרי ידוע שהיה הבן של שלומית בדברי, והאיש המצרי הזה, ומשה רבנו ראה את זה, אז הוא אמר, טוב, אפילו גם את זה לא שווה להציל. כשהוא הלך לקדוש ברוך הוא, לא ידע מה לעשות, הוא אומר, הבן אדם מקלל אותך, מה אני אעשה איתו? אז מסבירה הגמרא, שכמובן בתורה כתוב, שיסקלו אותו, הקדוש ברוך הוא, אמר למשה, צריך לסקול אותו. אז אנחנו רואים שבאמת בעניין בן סורר ומורה מאוד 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 חשוב להיזהר באישה שאתה מגייר, וממש ממש שהיא תהיה לשם שמיים, ושבאמת תקיים את התורה כולה ותעזור ושהיא תעזור, וכולנו חייבים באמת לזכור שאנחנו תמיד, גם כן אנחנו היינו גרים לפני כן, כתוב אנחנו כל הזמן כי גרים הייתם בארץ מצרים, אנחנו גם כן התחלנו ככה, קיבלנו את התורה, אז קבלת תורה עושה אותנו יהודים. היהודי הראשון בעולם, מי היה? כולנו. כל מי שקיבל את התורה בהר סיני היה יהודי. עד לפני כן הם היו עברים. העברים מעבר לירדן. הרי ידוע שאברהם היה מעבר. היה בצד של הקדוש ברוך הוא, לא בצד הגויים. אז אנחנו באמת, העברים שקיבלו את התורה, הם נהיו יהודים. בשבועות, כמו שאמרנו בשישי, לסיוון, ו' בסיוון, כשמשה רבנו ידוע עם הקדוש ברוך הוא אמרו את 10 הדיברות, הקדוש ברוך הוא אמר 2 דיברות, ומשה 8 דיברות, ובאמת, 8 דיברות, ובאמת, אז באותו רגע כולם נהיו יהודים.
לפני כן לא היו יהודים, עד אותו מתן תורה. עכשיו פה אנחנו רואים התורה, אנחנו רוצים קצת לעבור בזריזות לגבי כל שאר הזה, יש המון בתורה שלנו, דרך אגב, אנחנו התורה היחידה בעולם שיש לה כל כך אכפתיות מבעלי חיים. צער בעלי חיים מאוד מאוד חשוב בתורה, וידוע, כתוב, אפילו אם תראה את שור אחיך או את ציון ידחים, חס וחלילה, אל תתעלם מהם, אסור, אם אתה רואה אפילו האויב שלך, שאתה רואה את השור רובץ קשה לו, החמור רובץ קשה לו, אתה צריך חשב את השבעים אל אחיך, אם הם הלכו לאיבוד, צריך להחזיר אותם. דרך אגב, ואם לא קרוב אחיך אליך ולא ידעתו ואספתו לתוך ביתך ואימך, אם אתה רואה מישהו שמאבד סתם לדוגמה, הולך עם עדר ונעלמו לו שתי כבשים, ואתה רואה את שני הכבשים ואתה יודע מי זה היה, רק אתה לא יודע איפה הוא נמצא, אתה צריך לקחת את הכבשים האלה, לגדל אותם עד שתמצא ולהחזיר אותם. עכשיו כמובן אומרים במידה ואתה רואה מישהו שאיבד סתם לדוגמה פירות וירקות, ארגז נפל או שניים מאמו והם טובים, המצווה למכור את זה ולהחזיק את הכסף ולהחזיר לו, כי אם תחזיק את הפירות ואת הירקות יתקלקלו, מה שווה? יש מצווה למכור את זה ולהחזיר את הכסף. והרי ידוע כמובן פה אומר וכן תעשה לחמורו וכן תעשה לסמלתו וכן תעשה לכל עבדת אחיך אשר תאבד ממנו ומצאת לא תוכל להתעלם. הרי ידוע שיש המון המון חוקים בעניין מציאת עבדה, בעיקרון אם אתה יודע למי שייך צריך להחזיר, במידה ולא יש מה שנקרא 30 יום ואחר כך זה נהיה, אבל צריך לפרסם שבאמת מצאת משהו וצריך למצוא את בעל העבדה, במידה ולא הגיע בעל העבדה או בעלת העבדה אחרי 30 יום יש את ההזדמנות למצוא, לקבל את זה או שאתה יכול לתרום את זה. ופה אומרים אם אתה רואה את שור וחמור אחיך, את חמור אחיך ואת שורו נופלים לפניך בדרך והתעלמת מהם, הקם תקים עמו. אז פה דרך אגב, פה זה הנבואה של המשיח. מה זה כי תראה את חמור אחיך? הרי ידוע שאומרים שמשיח יבוא על חמור. אומר הזוהר הקדוש, מה זה העניין שיבוא על חמור? באמת המשיח צריך לבוא על חמור? אומר, האמת יהיה חמור, כן, אבל זה יהיה חמור כל כך מיוחד שיהיה בו 100 גוונים של לבן. חמור מאוד מאוד מיוחד, וכמובן השור, שורו של המשיח. ובאמת, הרי ידוע שישנם שני משיחים, יש משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. ואומרים שכל העניין של פה, כי מה זה את חמור אחיך? כי בעתיד לבוא, בעזרת השם, הרי ידוע שבאמת אנחנו כבר נמצאים באחרית הימים. כל סימני המשיח כבר נמצאים פה. אומר, אסור לך חס וחלילה, מה זה כתוב? הקם תקים עמו. מה זה הקם תקים? הרי יש מה שנקרא העיר של ירושלים, לפני שהקדוש ברוך הוא נתן לדוד המלך את האישור לקרוא לה ירושלים, היה נקרא המקום. מה זה המקום? השם מקים. זה יהיה בית המקדש, יקים אותו מחדש. הקם תקים עמו. מה זאת אומרת הקם תקים עמו? אתה בעזרת השם תעזור למשיח להקים עם הקדוש ברוך הוא את בית המקדש, השלישי והאחרון שיבוא מוכן מן השמיים, רק בזכות המצוות שלנו, שאנחנו נראה את החמור ואת השור הזה, אנחנו נבין שבאמת אנחנו יכולים ויש לנו את הכוח ואת היכולת להקים עמו. הוא המקום אשר נקרא, שהקדוש ברוך הוא אומר, אל המקום אשר הרקע. אני אראה לך מה זה מקום, משיח, נכון? וקום, תהיה שם תקומה, וכמובן ידוע שכל השלבים, שלושת השלבים של עניין בניית בית המקדש, ומה שנקרא, הצעד הראשון יהיה, בית המקדש יבוא מן השמיים, מוכן, ברוך השם, כעיר שחוברה ליחדיו, השני יהיה קיבוץ גלויות, אז אנחנו נתראה בקרוב, בעזרת השם, והשלישי, תחיית המתים. זה הסדר שיהיה בעזרת השם. עכשיו פה הקדוש ברוך הוא אומר, והוא מזהיר אותנו. פה זה דבר מאוד מאוד חשוב. אנשים לוקחים את זה לפעמים בצחוק, ואנחנו רואים את התועבה שיש בארץ ובכל העולם. כתוב, לא יהיה כלי גבר על אישה, ולא ילבש גבר סמלת אישה, כי תועבת אדוני אלוהיך. כל העושה אלה, חס וחלילה יש תועבה. אסור, אסור לאנשים לרגע אפילו לחשוב שהם יכולים להתלבש גברים כנשים ונשים כגברים,
אומר זאת תועבה, על אחד כמה וכמה וקל וחומר, כל הדברים האסורים, חס וחלילה, אני רוצה אפילו להזכיר פה את התועבה הזאת. כתוב, פה אנחנו מקיים, לכי קרא כאן ציפור, לפניך בדרך בכל עץ, או על כל הארץ, אפרוחים וביצים, והאם רובצת על האפרוחים, או על הביצים, לא תיקח האם על בנים. שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך למען יטב לך וארכת ימים. הרי ידוע שבאמת כל העניין של לשילוח הקן, שילוח האם מן הקן, זה דבר מאוד מאוד, מבחינה הגיונית קצת לא בסדר, ממש אכזרי אפילו אפשר להגיד. מה זה לראות, לקחת איזה ציפור ולעיף אותה ולקחת לה את הגוזלים או לקחת את הביצים, ממש... ומה עוד שאומר למען יאריכון ימיך, מה זה? זה ממש איך אומרים, אלוהים ישמור, אנשים, קודם כל, כל בן אדם עם קצת שכל, להגיד מה זה אני לא מבין, בכלל צריך ביצים של ציפור, זה כלום, מה כבר אפשר לאכול מזה, או גוזלים חס וחלילה, מה העניינים פה? מסביר הזוהר הקדוש, שזה באמת, כל העניין הזה, זה מדבר על הנשמה שלך, הקן ציפור, הקן זה הגוף שלך, שהנשמה יורדת, היא הציפור. והגוזלים, הביצים אל המצוות, ואתה צריך לשלח את האם, וכאילו, חס וחלילה, אתה צריך להבין שהקדוש ברוך הוא מזמן לך כל יום את המצווה הזאת, על ידי שילוח הקן, על ידי שהנשמה שלך, כשהיא חוזרת, שהיא לא תחזור עצובה, כאילו עזבה את המצוות ואת הגוזלים שלה מאחורה. היא רוצה שהיא תהיה שלמה, שלא יהיה לה עצבות. למען יאריכון ימיך, לא בעולם הזה, בעולם הבא. הרי ישנם שני מצוות בתורה שכתוב עליהם למען יאריכון ימיך. שילוח הקן וכיבוד אב ואם. אז הרי ישנה בגמרא מסביר לנו שהיה כהן גדול שקראו לו יוחנן. יוחנן כהן גדול. הוא היה אבי החשמונאים. ויום אחד... הרי ידוע שהוא אחרי 80 שנה שהיה כהן ואחרי שהוא היה צדיק גמור הוא ביקם מה שנקרא, סליחה, הוא הפך להיות כופר ונהיה שומרני או צדוקי קוראת לזה הגמרא. מה קרה? איך פתאום רב כזה ענק כהן קדוש וטהור משפחת מלוכה של המכבים עוזב את השם ונהיה צדוקי? מסבירה הגמרא במסכת שבת שיום אחד רבי יוחנן היה עם הבן שלו, אחד הילדים הצעירים שלו, והוא ראה ציפור עם ביצים על העץ, אז הוא אמר לבן שלו, תשמע בני יקירי, אני אתן לך פה מצווה שעושה שניים במכה אחת, ויהיה למען, יאריכון ימיך. אתה תעשה פה את שילוח הקן, תעלה למעלה, שלח את האם ותביא את הביצים, ואתה תעשה כיבוד, אב האם. למה? אני אריכו נעמך, ותקבל שני מצוות במכה אחת. כי כאן ציפור זה לא כתוב, במקרה זה קורה, זה לא תמיד. כאילו מבחינת הפונקציה הזאת שזה יהיה במצב, כתוב פה כי יקרה, באלף. כאילו במה שנקרא, זה לא בתדירות גבוהה, מאוד נדיר. אז הבן הלך באמת, טיפס על העץ, כשהגיע למעלה, נפל ומת. רבי יוחנן כל כך צעק, זהי תורה וזוהי הפרס שלה, זה התורה וזה שחרה, והוא באמת הפסיק להאמין בהשם. אבל ברוך השם, הילדים שלו היו צדיקים מאוד קדושים, והם למדו מאברהם אבינו דבר מאוד אדיר. כשאברהם אבינו נפטר, הקדוש ברוך הוא לפני שהוא נפטר, כשהוא היה בן 175, אמר לו, תשמע, אתה תיקבר עם אביך. בגן עדן אתה תהיה עם אביך. אברהם אומר, מה אבי? אבי תרח. היה רשע גמור, עובד אלילים, מה איך אני? אומר, הזכות שלך, הבאת אותו לגן עדן. לפי המצוות וכל מה שעשית, וקבלת את הקדוש ברוך הוא, והגיור, וכל הנפש אשר עשית בחרן, וכל העשר ניסיונות שעברת, כל זה מזכים אותך להציל את אביך מגיהנום ולהביא אותו לגן עדן. וכך היה למעשה. אז באו הילדים של רבי יוחנן, בגלל זה אנחנו כשאומרים בתפילה, שאנחנו אומרים ב- ב- ב-
בהוספה של חנוכה יש את כל העניין של יוחנן ובניו, הכניסו את השם שלו שם, וכל פעם שאנחנו אומרים את הקריאה הזאת וכל המצוות שעשו המכבים, הכניסו את אביהם חזרה לגן עדן. אז פה אנחנו רואים שבאמת כל העניין הזה של השילוח הכן, זוהי מצווה מאוד מאוד אדירה, אבל היא למעשה מזדמנת לנו כל יום שהנשמה שלנו היא כמו הציפור הזאת שאנחנו צריכים חס וחלילה לפגוע בה. אז תיזהרו מאוד שהמצוות יהיו שייכת לאם, והאם שייכת לכם, היא הנשמה שלכם. מה שנקרא, הנשמה לך והגוף פועלך. אנחנו צריכים ואחראים על הגוף שלנו, להפעיל אותו בצורה הנכונה. עכשיו פה אנחנו מדברים על כל עניין של נזיקים, וחז וחלילה כתוב, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגף. אנחנו צריכים תמיד לעשות סייגים שאף אחד לא ייפגע, גם סייגים לתורה וגם בסייגים, שם לדוגמה מישהו בונה בית, שתמיד שיהיה מעקה שאנשים לא יפלו, ואם אתה חס וחלילה בונה איזה דבר עמוק שאתה רוצה להכין אותו לבנייה, צריך לשים גדר מסוים שאף אחד לא ייפול חס וחלילה ולא ימות ולא ייפגע. ואז התורה מביאה לנו פה דברים מאוד מאוד אדירים. אומרת התורה פה, לא תזרע כרמך כלאיים, פן תקדש המלאה זרע אשר תזרע בתבואת הכרם, ולא תחרוש שור וחמור יחדיו, ולא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו. אז פה ישנם שלושה פסוקים שמדברים על כלאיים וערבובים של שני דברים שהם למעשה אסורים בערבוב. אז נתחיל בראשון, כל העניין של כלאיים, לדוגמה, אסור לעשות מה שאנחנו יודעים היום, הרכבות. ישנם חלק מהרכבות שאסורות. הקדוש ברוך הוא נתן פירות מיוחדים, לדוגמה, אסור לעשות הרכבה ליין, לגפן. הוא לא יתפס בלאו הכי. אסור לעשות הרכבה לעת זית, גם כן, לא יתפס בלאו הכי. כל העניינים של הרכבות, אסור לעשות אותם אלא מאותם, לדוגמה, מותר לעשות סתם. תפוז וקלמנטינה, כי הם מאותה משפחה. אבל אסור לעשות, בוא נגיד, תפוז ותפוח. לא מאותו כיוון, זה נקרא כלאיים. כל דבר שלא באותה משפחה אסור. והדבר השני אומר שאסור לחרוש בשור וחמור. אז כמובן ידוע מבחינה, איך אומרים, רק מבחינה של הכוחות השווים, השור כל כך חזק יותר מהחמור, שבאמת זה יכפיד על החמור יותר מדי. אבל הגמרא אומרת דבר יפה, אומר, למה אסור לחצור עם חמור ושור לחרוש? הרי ידוע שהשור הוא כשר, והחמור הוא לא כשר. וכשהשור אוכל, הוא לא מה שנקרא אוכל את הכל מכה אחת, הוא בולע, ואז הוא מתחיל לעלות גרה ומתחיל ללעוס. יסתכל עליו החמור ויהיה לו צער, יגיד מה, נתנו לו אוכל ולי לא? בליבו יחשוב ויפגע, ואז מה שנקרא, חס וחלילה, אי שוויון הרוחניות. הרי ידוע חמור הוא מרוח. מה זה חמור? הוא כמו מה שנקרא חומר. הוא כמו מה שתגיד לו הוא עושה. החמור מסכן, אין לו כלום. הוא עשוי מחומר, אבל יש לו מרוח. אז כואב לו על הכל, והוא גם כן השתמש בו, הקדוש ברוך הוא, בהרבה דברים טובים ולא טובים. הרי ידוע בכל העניינים בתורה. מי וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו, נכון? ואז ויקום בלעם בבוקר. הרי כל העניינים של החמורים וכל זה, יש כל מיני מצבים, וידוע שאנחנו מחכים לחמור הכי קדוש יבוא, חמור המשיח כמו שאמרנו. עכשיו בכל העניין של שעטנז, מה זה שעטנז? אסור לחבר שני דברים שאחד מהם, הצמר לדוגמה, הוא בא מהכבשים. ומה שנקרא לנין, יש איזה דבר שהוא בא מהצמחים. זה צמח הכי נמוך שיש, פשטן קוראים לו. אסור לערבב את הפשטן עם הצמח. זה שתי, קודם כל, עולמות אחרים לגמרי. זה עולם הצמחים ועולם החי. זה שתי נפשות שונות לגמרי. ידוע ששרה אמנו לימדה אותנו את זה, ופשטן נתנה לכנעני. מה זה פשטן לכנעני? אומר, תדעו לכם שהכנעני, מי היה הכנעני הראשון בעולם? זה היה קין. קין הביא פשטן, והיה לו בכלל כבוד לקדוש ברוך הוא. הבל הביא צמר, הביא כבש. ולא אפשר לערבב את שניהם.
לעולם. אסור לך להתערבב עם הגויים, אסור לך לערבב את זה, זה נקרא שעטנז. שעטנז זה שני מושגים, אחד זה נטש עוז, נכון? שעטנז נטש עוז, וגם כן שטן עז. ברגע שאתה מתחבר חז וחליל עם דבר שהוא לא קשר, השטן שולש בך, הוא עז מאוד בך, ואתה נוטש את השם, אתה נוטש את העוז. ובאמת אנחנו רואים שפה, כל העניין הזה, זה ממש ממש להסביר לנו את גודל וגדלות, הזהירות שאנחנו צריכים להביא על עצמנו, בכל דבר שהוא קשר ולא קשר. וידוע שגם דרך אגב, הנוצרים, המיסיונרים בתחילת, ועד היום לובשים הכל שעת נס. הכל, הכל, הכל שעת נס, אין בו קדושה. ופה אנחנו מתחילים בעניינים של עוד מצוות, כי בן אדם מתחתן עם מישהי, ואז הוא פשוט מעליל עליה עלילות, חז וחלילה, מוציא עליה שם רע, ובאמת לא מגיע לה, ומביאים אותה ולבדוק, בוא נגיד לדוגמה, אז באותם ימים, לא כמו היום, כולם היו בתולות. כשהיו מתחתנים הייתה קדושה, וכל בת הייתה מה שנקרא בתולה, בת להשם. וכשהתחתנו, אז יודעים שבאמת היא אף פעם לא הייתה עם מישהו אחר, חס וחלילה, היא לא הייתה מה שנקרא קדושה עם וב, היא בחורה בתולה, קדושה. וחס וחלילה בחורה שאיבדה את בתוליה לפני הנישואין, הקידושין, היא קדשה, בלי וב. חס וחלילה, אישה מאוד זולה. צריך ממש ממש להיזהר עם זה, וירא ידוע פה באים כל ההלכות, מה לעשות ואיך לעשות, אני לא אכנס לכל הפרטים, אבל בעיקרון, אנחנו פה מאוד צריכים להיזהר בכל העניינים של טהרה וקדושה ומשפחה ונישואים ושידוכים. חשוב, חשוב מאוד שאנשים יחשבו מיליון פעמים לפני שהם מתחתנים, שזה באמת הזיווג הטוב והנכון והקדוש. כי אחרת, אלוהים ישמור, זה בלגן אחד רציני. הרי ידוע שבארץ הקודש היום יש כל כך הרבה בעיות עם גירושין. למה? כי אין קדושה. נהיינו כמו הגויים. באמריקה לדוגמה, בארץ אומרים שיש כמעט 60-70 אחוז גירושים. באמריקה אומרים שיש 300 אחוז. איך זה מעל? שלוש פעמים. אני כמו שמתגרש, מתחתן, מתגרש, מתחתן, מתגרש. שלוש פעמים מינימום. חז וחלילה. בימי אבותינו, במיוחד אפילו אם נלך קצת אחורה, ההורים שלנו, כולנו נסתכל 30, 100, 50 שנה, 70 שנה, אף אחד לא התגרש בכלל. אין כזה דבר גירושים. למה? כי היה להם כבוד למשפחה, כבוד לעצמם, כבוד לילדים, כבוד לתורה כמובן, כבוד לקדושה. כולם היו ממש ממש אוחזים, כמו שנקרא, יש מסכת שאומרים שניים אוחזים בתלית. זה אומר שלי וזה אומר שלי. מה זה שניים אוחזים בתלית? מסביר הזוהר, בא שטן, מלאך המוות, ובא המלאך הטוב, ונלחמים על אותה נשמה. זה אומר זאת שלי, זה אומר זאת שלי. זה אומר זאת ש... כל העניין של שניים אוחזים בתלית, זה באמת, אנחנו צריכים לאחוז בקדושה, ולא בתומה חס וחלילה. ברגע שאנחנו אוחזים בתומה, כשרגע שאנחנו מכניסים תומה לעינינו, כשמסתכלים על דברים שהם לא טובים, הרי הגמרא אומרת, מותר להסתכל, אך אסור להביט. אפשר להסתכל, ראית בחורה יפה, ראית בחור יפה, בסדר, ראית, זהו, ראית. מספיק, אל תסתכל עוד פעם. זה כבר מה שנקרא התבוננות. ברגע שאתה מתבונן, נכנס בך, ואז מה שנקרא, אל תטורו אחרי לבביכם ואחרי עיניכם. ממש צריך להיזהר, כי כל מה שאתה מסתכל וכל מה שאתה רואה, זה כבר מוקלט, ואתה תראה את זה שוב. ויראו לך, ואתה תתבייש, ואת תתביישי כל כך. הזוהר הקדוש אומר, בן אדם מעדיף ללכת ישר לגיהנום, רק לא להסתכל על זה בפני כל משפחתו. אומרים, ברגע שאתה צדיק, מודיעים עליך, שאתה בא, או צדקת, מודיעים על השדה. וכל המשפחה שלך, מהדורות, מהר סיני, ועד המשפחה האחרונה, כולם מחכים לך ויקדמו את פניך. וחז וחלילה, אם אתה לא, הם יעמדו שם, אבל אתה לא תזהה אותם, לא תזהה את אמא, את אבא, את האחים שלך, דודים, דודות, כל המשפחה שבאו לקדם את פניך. למה? החטאים מעברים את הבן אדם.
אז פה אנחנו יודעים שבאמת כל העניין של חס וחלילה שאסור, ואנחנו רואים עכשיו בארץ כל העניין של הנערה הזאת באילת, אלוהים ישמור. זה מה שמוכיח את באמת שכל העניין, אין קדושה יותר בארץ, אין, יש המון מקומות קדושים ואנשים קדושים ברוך השם, אבל סך הכל נערה בת 16 הולכת לאילת עם חברות בלי הורים, בלי כלום, משתכרת, אלה משתכרים ועושים בעיות ואלוהים ישמור, זה כמו רצח של נערה, אסור, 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 צריך להיזהר מהדברים האלה. תשגיחו הילדים, שלא ילכו לשום מקום לבד, ולא יהיו לבד, ושלא יעשו שטויות. זה אנחנו, ההורים, אנחנו אחראים על זה. הרי כתוב שמה, למה הקדוש ברוך הוא העניש את הנשיאים? כי אתם אחראים, אתם הנשיאים. נשאו את ראש בני ישראל, אני שמתי אתכם אחראים, כל אבא, כל אמא, נשיא ונשיאה בבית. להשגיח על הילדים שלא יקרו חס וחלילה, תועבה, זה בושה, בושה, בושה לקדוש ברוך הוא, אומרים שחס וחלילה, הנה פה זה כתוב, במידה, כתוב כי יהיה נערה בתולה, נערה פה, התורה כותבת בלי היי, נער, למה? כי קודם כל נערה בתולה שלא צריכה להיות מה שנקרא בחוץ, כתוב שהיא מאורסה לאיש, הוא מצאה, כאילו הנה איזשהו מקום, מסתובבת לא במקום, חס וחלילה. כתוב ששניהם צריכים למות. תארו לכם, היום אנחנו רואים מה שקורה בארץ. ממש בחסדי השם, מאות אלפים מומתים. כי בסך הכל, מה שהתורה אומרת פה, והתורה זה לא משחק, התורה זה לא ספר היסטוריה, זה ספר הוראה לקדושת העם היהודי. לא לחינם אנחנו קיבלנו את התורה. הקדוש ברוך הוא, אתם, בנים אתם מהשם, אתם הילדים שלי הראשירים מכל הגויים, בחורי העולם אתם, קדושים כהנים אתם, איך אתם מתנהגים כך? ובאמת אנחנו רואים שבאמת אומרים במצבים כאלה, והוצאת את שניהם אל שער העיר ההוא וסקלתם אותם באבנים, חס וחלילה, חס וחלילה. אבל אנחנו צריכים ממש להיזהר ולקרוא את הפרשה הזאת ולמש ממש לשמור על המשפחה ועל הילדים וכל העניינים האלה. והרי ידוע שפה אנחנו מגיעים, לא יבוא ממזר בקהל ישראל, ואומרים שאפילו גם דור עשירי לא יבוא בקהל אדוני. הרי ידוע שממזר חס וחלילה זה ילד שנולד מחוץ לנישואים. אין כאלה דברים, אסור, אסור, אסור. היום אנחנו רואים מלא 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 נישואים בארץ, בכלל בעולם, אנשים מתחתנים אחרי שיש להם כבר ילדים. קטסטרופה. כתוב לא יבוא עמוני ומואבי בקהל אדוני, גם דור עשירי לא יבוא בקהל אדוני עד עולם. הרי ידוע שהקדוש ברוך הוא אוסר על עמוני ומואבי לבוא, גבר. הייתה מחלוקת בגמרא, הרי ידוע שרות היא הייתה מואביה, וכמובן נעמה הייתה עמונית, נעמה הייתה אשת שלמה המלך, וידוע שבאמת בא היא בדרך נעמה ושלמה נולד להם רחבעם. כתוב לא יבוא איש, לא אישה, לא יבוא עמוני, זכר, לא עמוניה ולא מואביה. ללמדנו שכן אפשר, וידוע שבאמת רות המואביה שבעלה מחלון מת, וכמובן אחיו כחלון, מחלון וחליון, סליחה, ואביהם אלי מלך מת, כי הם לא חזרו לארץ אחרי שהקדוש ברוך הוא זימן להם מלכות וירדו לרעה, והרי אבי מלך היה אחד מאנשי הסנהדרין הכי גבוהים, ומתו שלושתם, ונעמי ורות חזרו לארץ, והיבום אחרי שפלוני לא רצה היה בועז, והייתה מחלוקת בין כל אנשי הסנהדרין, בועז היה אחד מאנשי הסנהדרין הגבוהים, והוא אמר לה כתוב לא יבוא עמוני ומואבי, יכולה עמונית ומואבית לבוא, והוא צדק, וחיתנו אותם באותו יום, וכמובן היו 10 סנהדרין שחיתנו אותם, ובאותו לילה הם, מה שנקרא, הייתה להם את החתונה, ונתעברה רות, וברגע שנתעברה באותו לילה נפטר בועז והלך לעולמו, ובאמת מהם יבוא מלכות, יבוא עובד ויבוא שי, אבי דוד, ישי, ואחר כך יבוא דוד המלך, ויבוא שלמה, ויבוא רבן גמליאל,
יבואו הרבה הרבה צדיקים עד משיח בן דוד, בעזרת השם. ואז אנחנו פה, דרך אגב, אפילו התורה שלנו היא כל כך תורה אדירה, שאפילו מדבר פה התורה על, על הצורך לעשות שירותים, שחס וחלילה לא יהיה לכלוך בביתך, מה שנקרא. כתוב, זה דבר מאוד, לא תמצא את זה בשום תורה דרך אגב. כל התורות האחרות הן מה שנקרא זיופים וקופי של התורה שלנו. כתוב, ויד תהיה לו מחוץ למחנה, ויצא שם החוץ, ויתד תהיה לך על אוזניך, והיה בשבטך חוץ, וחפרת בה, ושבת וכיסית את צעתך. יש מצווה לעשות השירותים מחוץ למחנה, ולחסות את זה. חשוב, חשוב מאוד שתבינו, היהדות זה לא רק ספר, כמו שאמרנו, על קדושה. יש דברים אלמנטריים, לדוגמה, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, תסתכלו על הגוף שלנו, כל הדברים הטובים מקדימה, יש דבר אחד מאחורה. כל העניין שלא יהיה חס וחלילה דברים, תארו לכם שהם צריכים לשירותים, זה היה מקדימה. אתם מריחים כל הזמן, לא טוב. הקדוש ברוך הוא בחסד שם את זה מאחורה, אומר, תראה, אחור וקדם יצרתני. האדם הראשון גילה לנו את זה. תראה, אפילו כשיצרת אותי, מה רבו מעשיך השם? האדם הראשון אמר את זה. מה רבו מעשיך השם? זה באמת כל הבריאה של האדם הראשון. וכמובן כל העולם כולו. הרי ידוע, בכל אדם הוא עולם קטן. כל מה שיש בעולם יש באדם. מכל המתכות, מכל החיות, מכל המים והאדמה והמדבריות והסערות והעצים והכל, הכל, הנחלים והנהרות וכל מה שאתם רוצים יש באדם. אפילו זהב יש באדם. אנחנו נסיים פה בעוד כמה של כל העניינים של, כמובן כמו שאמרנו, ישנם הרבה הרבה מצוות, אבל בכל העניין של דוגמה של ללכת למלחמה, צריך מאוד מאוד לבחור אנשים צדיקים. הרי בעבר כל מלחמות ישראל שהקדוש ברוך הוא אמר להם שאתם חייבים, מה שנקרא מלחמות חובה, יש רק שני מלחמות, יש מלחמת חובה ומלחמת רשות. במלחמת חובה הקדוש ברוך הוא אמר, אל תדאגו, אתם תנצחו. ידוע ששבע עמים שהיו מה שנקרא מתנחלים של הגויים בישראל, החיבי, האמורי, הפריזי, היבוסי, הגרגשי והחיתי, כל אלה, הקדוש אמר, תנצחו, אל תדאגו. אפילו כשתצאו למלחמה, כשאני אומר לכם לצאת, אל תדאגו, אתם תנצחו. לא צריך לפחד, לא חשוב כמה הם גדולים. אבל יש כמה אנשים שאסור להם לצאת למלחמה. למה? לדוגמה, אחד שרק התחתן עכשיו, הוא יתארס, אסור לו. אחד שרק בנה בית, אסור לו. אחד שרק נטע כרם, אסור לו. או אפילו אחד שהוא פחדן, אסור לו. כי אז היו יוצאים צדיקים גמורים למלחמה. אף אחד לא, לא, ממש לדוגמה, בכל מלחמות יהושע, רק 36 אנשים מתו. תארו לכם, מלחמות של מאות אלפי חיילים. 36 שלא היו צדיקים. אז היו יוצאים למלחמה עם תפילין, כמובן בידיים ובראש, וציצית, והיו נלחמים. הגויים היו מסתכלים מפחדים מהם ובורחים. ואז ידוע כמובן כל העניין של אסור לעשות גניבות, אם זה גניבה של בן אדם, או חס וחלילה גניבה של ממון, וכל העניינים האלה, ועבודה זרה והכל. והקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו לגבי הגר, היתום והאלמנה. הקדוש ברוך הוא אומר, תיזהרו, לא חס וחלילה לפגוע בהם, וכמובן לא לשקר ולא לסלף ולא לגנוב מהם. ואומר הקדוש ברוך הוא, כי אני ערב להם. במידה ומי שעושה חס וחלילה דבר רע לגר, צדק, ליתום או אלמנה, הקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא אישית, אישית יעניש את אותו בן אדם, יעשה אותו אותה אלמנה, יעשה אותו אותו גר, או יעשה אותו יתום, או אותה יתומה חס וחלילה. כי אני, אומר הקדוש ברוך הוא, וזכרת כי עבד היית במצרים, ויפדך אדוני, יפדך אדוני אלוהיך משם, על כן אנחנו מצווך לעשות את הדבר הזה, מצווה לעזור להם. כתוב מאוד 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 חשוב, וגם לתת להם מה שנקרא, כל מה שהם צריכים, את הצרכים שלהם ולעזור להם, אפילו כשאתה, מה שנקרא, יש לך קרמים להשאיר להם פאה, מה שנקרא פאה, דרך אגב, זה לא רק בקצה, זה יכול להיות אפילו באמצע. כל העניין בגמרא מסופר שבאמת צריך להשאיר להם, אם אתה יודע, שבמידה,
ואין להם שיכולים לבוא ולדעת שיש להם מקום ללכת ולאכול ולאסוף אוכל והכל. וכמובן, תראה, עוד שוב פעם בעניין צער בעלי חיים, לא תחסום שור בדישו, כל העניינים האלה, וכמובן מצוות יבום, דרך אגב, יבום בא מפרשת וישב, אם תיקחו את הארבע מילים הראשונים, וישב יעקב בארץ מצרים, ראשי תיבות יבום. שם מדובר על יהודה ותמר, שהם למעשה מצוות היבום הראשונה שנכתבו בתורה, וכמובן אני רוצה רק פשוט לסיים בדבר הכי חשוב. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתך ממצרים. הרי ישנה מצווה למחות את זכר עמלק, להרוג את עמלק, ויש מצווה של להרוג לא רק את האנשים ואת הנשים ואת הטף ואת הילדים ואת הזקנים, להרוג גם את החיות שלהם ואת הבקר ואת הכל. ושאלת השאלה, מה זה? הקבל חופו מדבר על צער בעלי חיים כל כך בפרשה הזאת, ובסוף הוא אומר, אתה צריך להרוג את כולם, ממש ממש ממש, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. אז מסביר הזוהר הקדוש שהעמלקים זה העם היחידי שעשו כשפים שהם הופכים מבן אדם לחיה. הם ידעו ממש בכישוף, אתה בא נלחם עם חייל, פתאום הוא הופך להיות כבשה או איזה סה, ומתחיל, ואתה מרחם עליו. הוא אומר, עשו, יהושע, הרי ידוע, יהושע, כשהוא ניצח את עמלק, הוא נלחם בעמלק, וכתוב, כשמשה רבנו התפלל, ידיו למעלה, יהושע ניצח, כשידיו למטה, יהושע הפסיד. כי העניין של התפילה, שבין החיילים, צריך שני חיילים, צריך לוחמים ואברכים, אי אפשר לנצח רק בצד אחד. אברכים אפשר, אבל לוחמים לא יכולים בלי אברכים, אין כזה דבר. משה לימד אותנו ביהושע. והרי יהושע, כשפעם ראשונה שבא עמלק, זה היה עם יהושע. במצרים, כשמשה, כתוב שהעם ישראל עזב את השם שלושה ימים ולא מצאו מים, לא למדו תורה. ובא עמלק. אחר כך הוא בא שוב פעם עם שאול. שאול רחם עליו, וכמובן, בקושי שהוא רחם על מלך ועל אנשים, שאול הפסיד ממלכתו. ובאותו לילה עמלק שכב עם אחד מהעוזרות ששלחו לו להכיל אותו, ויבוא עמלק השלישי שהוא המן הרשע הגגי. אז מי משה רבנו לשאול להמן, ממרדכי ואסתר, שלושת העמלקים הכי הכי מפורסמים שיש. אבל כל פעם שיהיה בא עמלק בא משהו טוב. עמלק בא שבנו את המשכן. בא עמלק השני עם שאול, בנו את המשכן, בית המקדש הראשון. בא עמלק השלישי עם מרדכי ואסתר, בנו את בית המקדש השני. אז בעזרת השם, עמלק עכשיו הוא בפתח, אנחנו רואים אותו. דרך אגב, עמלק, שניהם, הם באים ממה שנקרא בלעם ובלק. אם תיקחו בלעם ובלק, תיקחו שתי אותיות מבלעם ושתי אותיות מבלק עם עמלק, והנותרים הם בבל. אז אנחנו רואים שבאמת היום, מי זה עמלקים? זה מה שנקרא החבר'ה בבבל, האיראנים, שבאים עלינו שוב פעם לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אז בעזרת השם, אני מודה לכם, לכולכם, שהייתם פה בשיעור איתנו היום. בבקשה, תפיצו את השיעור עם כולם. ממש תודה רבה. אני יד התלמיד יורם דהן, רב פה בכולל אהבת ישראל, בסן דיאגו, בלהויה. תודה רבה, והשיעור יופץ גם כן באתר שלנו, נס התורה. אנחנו מודים לכם, תודה רבה, ושיהיה לכם לילה טוב, ובעזרת השם נתראה מחר. תודה רבה.